בטח לקחתם שעה הפסקה מהלוז לשבת ככה בניחות לשמוע אותנו. אני אגיד כמה דברים, אם אני מדבר יותר מדי תצעקו לי בושה, בושה. מצבי חירום דורשים דיבור קצר, מעשי ומדויק, בלי פאטוס, בדיוק כמו ביציאה למבצע. מדינת ישראל נמצאת במצב חירום, כנופיה עבריינית מנסה לבצע הפיכה בלתי חוקית במדינה ולמעוך את שלטון החוק. אנחנו יוצאי כמה יחידות מיוחדות, לא נפרט כאן, היינו בין הראשונים להגיד את זה ככה פשוט. כבר לפני 4 חודשים הצרנו על הפסקה מיידית של התנדבות למילואים וקשר עם המערכת, והבנו שבשום מצב לא נשרת רודן. חטפנו על זה הרבה פינופת שהגיע ממשרתיו של האיש. הוא לא בהכרח היה צריך לשלוח אותם אקטיבית. לפעמים מספיק חיוך או הנהון של הסכמה. בדיוק כפי שהוא הנהן כשאנשיו עמדו לפני כמה ימים מול בית היועמ"שית בכיכר המדינה וקראו להעמיד אותה למשפט צבאי. ואמרו, ואני מצטט, לא ניתן לך למיארה לחסל את העם היהודי, מספיק סבלנו בשואה. ציטוט. ששר המשפטים שלו אמר בהפגנת המיליארד ששופטי בג"ץ הם בעד אנסים ואויבי ישראל. הוא הנהן בדיוק כפי שהוא הנהן כששליחתו ארוכת השיער אמרה לפני כמה חודשים שנשיאת העליון חיות אשמה בפיגוע בו נרצחו 3 ישראלים. והוא הנהן וחייך בשקט גם כשבנו המתוק ושריו קראו לנו ללכת לעזאזל, פלוגות אסעה וטרוריסטים, ציטוטים. האם משהו, מר הרצוג, ואני בטוח שאתה שומע, האם משהו לא ברור בטקסטים האלה? נכון, נכון גם. אני לא, אין לי פה, אם הייתי צריך לציין הכל, זה היינו פה עד מחר. האם מישהו לא רואה את התמונה? דיבורים של מאפיה אלימה. בושה! אבל נתניהו מכיר אותנו, אפילו מכיר אותנו אישית, ויודע היטב שזה לא מזיז אותנו מילימטר. הוא יודע שאנחנו לא מפחדים מכלום, והוא גם ראה אתמול או שלשום, אני כבר לא זוכר, עוד הוכחה לזה. יש מצבי חירום בחיים שבהם חייבים להיות... יש מצבי חירום בחיים שבהם חייבים לראות את המציאות בשחור ולבן. כל ניסיון לחשוב על זה, לנתח רציונלית, גורם לנזק הרסני, כי כל יום שעובר מנרמל סיטואציה פסיכית דיקטטורית, שבה חדשות לבקרים שרי ממשלה מטנפים ומאיימים על שופטים, על יועצים משפטיים, על כל מה שהוא לא הם. אנחנו כבר שם מזמן. דמוקרטיות מתות לא רק בגלל הרודנים עצמם, הם תמיד אנשים שאיבדו קשר עם המציאות, כמו הרודן הישראלי המודרני הראשון, בנימין נתניהו. נתניהו איבד, וצריך להגיד את זה פה, ואנחנו אומרים את זה מעל כל במה, נתניהו איבד סופית את הבסיס החוקי והלגיטימי. אין לו לגיטימציה לשלוח אותנו אל שדה הקרב. אין לו לגיטימציה להורות על מלחמה. תמיד הריץ את פוטין, שלום לך פוטין.
אבל הנקודה היא, ואני אקצר, הנקודה היא שדמוקרטיות מתות בגלל שהמערכים שמשרתים את אותו רודן, או שאמורים להיאבק בו, נרדמים, או מאמינים לאשליות, או מקווים לטוב, ובכך הופכים למשרתי רודן. לכן התוכנית המעשית עכשיו היא פשוטה, וזה רגע אמת לכולם. אחד, ראשי האופוזיציה צריכים לחדול מיידית את שיחות הפייק בבית הזה, להתעקש על כניזת חקיקה והפסקת התקפות המשטר על בית המשפט ושומרי הסף באופן מלא ומיידי. אופוזיציה כולה, כאיש אחד, צריכה לנטוש באופן קבוע את הכנסת, לפתוח שביתת רעב פה, במדרכה הזאת. ממילא אין להם השפעה על מה שקורה בפרלמנט, אז לפחות שכל העולם יראה את זה, שכרגע אין דמוקרטיה בישראל. כרגע גנץ ולפיד, ואנחנו אומרים להם את זה, אנחנו לא מדברים איתם, אבל הם יודעים בדיוק מה אנחנו חושבים, בחתירתם לממלכתיות אינסופית שלא אומרת כלום, בניסיונם להיות אנשי מרכז חלולים שמנווטים לפי סקרים, אתם גורמים נזק אדיר לדמוקרטיה. במקביל, זה סעיף שני, הגענו לשלב שבו צריך לשתק את המדינה באופן חוקי ובלתי אלים. יש כמה תוכניות מעשיות לכך, הגיעה השעה, מצינו רק את קפלן, כל מה שחוקי ולא אלים הולך לקרות בשבועות הקרובים. במקביל אחינו למילואים, אחים לנשק והטייסים, אני שומע, ככה אני שומע, שקרב היום שבו גם אתם תפסיקו להתנדב במסות. הציבור לא יודע את זה, אבל נתניהו יודע טוב מאוד שברגע שהוא יתקדם בהפיכה, צבא המילואים קורס. הוא מפחד מזה, הוא מפחד מאוד, ואם צריך, זה יקרה. הנשיא הרצוג, כבוד הנשיא הרצוג, שנמצא פה, אתה חייב להחליט מיידית האם אתה משרת רודן או נשיא של מדינה דמוקרטית. עד עכשיו לא הראית האומץ, מה לעשות? ואתה מתנהל כמו שליח אום. אתה לא מהאום, מר הרצוג, ובחוסר האומץ שלך אתה מכשיר דיקטטורה. צריך להגיד את הדברים ברור, אתה מכשיר כרגע דיקטטורה. אני רוצה להגיד לסיום לכנופיית הרודנות, חברים לשעבר, זמנכם תם. הענק שבנו התעורר עכשיו, ואתם עדים לנחשול התנגדות שלא דמיינתם מעולם, שרק ילך ויתעצם. אמר דיקנס, הגאון, אלה היו הזמנים הרעים ביותר, אלה היו הזמנים הטובים ביותר. ברגעים כאלה אנחנו מגלים שאנחנו הרבה יותר חזקים ממה שחשבנו. ברגעים כאלה אני פוגש כל יום, אם זה בחמש בבוקר בתחנת המשטרה בג'יסר א-זרקא, ואם במכות מול יסמניקים בחדרה, ואם בעוד אלף מקומות, אני פוגש אתכם גיבורים אלמונים, ואתם גיבורים וגיבורות. אל תתרגשו מצגים רגעיים של הכנופיה, אל תתרשמו מתחושת הבחילה, מהתינופת והלימות, זה הכל ישתף בים של ההיסטוריה. תעשו זום אאוט ותראו שהדמוקרטיה תנצח. תודה רבה.